יניב וברוך אמן. יש מרבה מברך, למה מהמיה יתברך, וישתבח, ויתברך ויתרומם ויתנשא, ויתעטר ויתעלה ויתעלה שמי לקודשה בריחו, לאלמין כל ברכתה ושירתה, קדוש בחרתה. ללחמתה, דגמתה, איבו אמן. אמן. יש למה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל בני אדם אמרו אמן. Mogen de mogen zijn die vrede gegeven heeft in zijn sfeer. Vrede geven aan ons, heel Israël, alle mensen, alle kinderen. Laten we